שלום לכולם, שמי תמר אנגלמן ואני מהנדס אפליקציה בחברת סיסטמטיקס. היום אני אציג בפניכם חלק מן החידושים שנוספו בסימולינק גרסת 2017A. איך ניתן להשתמש בהם ואיך זה יכול להועיל עבורך המשתמש. לפני שאתחיל אני רוצה להציג בפניכם את האתר שלנו, בכתובת systematics.co.il. באתר תוכלו לפתוח קריאת תמיכה. תוכלו להתעדכן בחידושים האחרונים וכן להירשם לאחד מן הכנסים שלנו. בנימה זו אני רוצה להזמין את כולכם לכנס MATLAB Expo שיתקיים ב-21 למאי במלון הילטון בתל אביב. הכניסה היא חינמית וההרשמה היא דרך האתר. אז בואו נראה מה חדש בסימולינק גרסת 2017A. אלו הנושאים אותם אני אסקור היום בסרטון. נתחיל בפקודה פארסים שמאפשרת לכם להריץ את הסימולציה שלכם על גבי מספר ליבות המחשב או לסירוגין על גבי השרתים. נסביר את השינוי שבוצע באופן דגימת המידע מהסימולינק. נראה כיצד הרבה יותר פשוט ונוח לעבוד עם המידע שדגמנו מהסימולינק על גבי המטלאב שלנו, ובאופן אישי אומר שזה הרבה יותר מובן ונוח למשתמשים חדשים בפרט. נראה את החידושים שבוצעו על גבי הסימוליישן דאטה אינספקטור, אדגים את כל הנושאים הללו על גבי הסימולינק שלי. נראה כיצד ניתן לעבוד כעת עם ביג דאטה על גבי הסימולינק, ונראה שנוצרו קישוריות בין הדשבורד לבלוקים שלהם. ישנה אפשרות כעת לבצע מאסק גם על המודל רפרנס. ועל הדבר הבא אני אומר יוריקה, שכעת ניתן להוסיף כניסות לבלוקים בצורה אוטומטית כמו סקופ, סאבסיסטם, סטייט פלואו ועוד. איך ניתן להוריד משמעותית ובאופן קל ונוח לשימוש את כמות הקווים, סיגנלים בעצם, שיש אצלכם בתוכנית. גם את הדברים הללו אני אדגים. ולבסוף נראה כיצד תוכלו להאיץ את ביצועי המערכת על ידי שימוש בסימולינק קאש. איך תדעו באילו רישיונות אתם נדרשים על מנת להריץ את הסימולציה. כעת גם נוספה אפשרות פשוטה ונוחה לשימוש בטכנולוגיית ויירלס של מגוון המכשירים שאסקור. איך על ידי לחיצת כפתור תוכלו לעבור גרסאות, להתקן גרסאות של סימולינק עם שימוש בסימולינק פרוג'קט. אז בואו נתחיל. אחד החידושים המרגשים זוהי פקודת הפארסים. איתה ניתן לבצע הרצאות במקביל של תוכניות הסימולינק שלכם. למה זה טוב? כעת, השימוש במספר הליבות במחשב שלכם או שימוש בקלאסטר הוא פשוט מתמיד. על ידי התממשקות ביחד עם ה-Parallel Computing Toolbox, הפרסים יקצר משמעותית את זמן הריצה של הסימולציות שלכם, וכך תוכלו לקצר את זמן הפיתוח, או להריץ יותר בדיקות, או להגיע לרמת דיוק יותר גבוהה על אותו פרק זמן. כמובן שניתן לבצע את כל הדברים שאמרתי, בד בבד. אנו נראה כיצד משתמשים ביכולת זו בהמשך. Streaming and Logging הם כעת אוחדו, וכל סיגנל שתהיו מעוניינים לחקור אתם תדגמו אותו בעזרת הסטרים סיגנל שנראה כמו שאתם רואים על המסך, וכך תבדקו את הסיגנל פעם אחת בצורה גרפית על גבי הסימולינק ופעם שנייה בצורה פרמטרית על גבי המטלאב. הדבר הבא שאני רוצה להתייחס אליו זהו הסימוליישן דאטה. בגרסה הנוכחית בוצעו מספר שדרוגים על מנת לחזק את הקשר בין הסימולינק למטלאב. בין היתר, ניתן לתכנת פרויקט סימולינקי במטלאב, ניתן לבצע בדיקות על הסימולינק שלכם מהמטלאב ועוד. עכשיו נראה שימוש בדאטה סט ומשתנים בשם simulation input וsimulation output, איך ניתן לגשת אליהם בקלות ולחקור את התוצאות שהתקבלו. אך בטרם מדגים לכם זאת, נראה את החידושים בסימוליישן דאטה אינספקטור. אם אתם זוכרים, הסימוליישן דאטה אינספקטור עכשיו אוחד, וזה ביחד עם הלוג דאטה. זהו הסימוליישן דאטה אינספקטור. למי שטרם הספיק להכיר אותו מהגרסאות הקודמות, תחת הסימוליישן דאטה תוכלו לדגום ולבחור איזה סיגנלים אתם מעוניינים להציג, ואיך אתם יכולים לבדוק כל סיגנל לגפו ולראות איך הוא מושפע לגבי סיגנל אחר. החידוש ב-2017A זה באפשרות של הקומפר בין שני סיגנלים. מה שאתם יכולים לראות, יש לכם פה שתי ארצות שביצעו ביניהם השוואה וביקשו לדגום את המרווח שגיאה של 0.1 absolute tolerance
0.1 טולרנס בזמן של הריצות. לאחר שהמחשב מבוצע את מה שביקשתם בהשוואה, הוא בודק ומחזיר לכם פה בצד האם אתם עומדים בדרישות או לא עומדים בדרישות. אז כעת ניכנס לדף הסימולינק ונראה איך מממשים את כל מה שראינו עד כה. דבר ראשון, אני אפתח דף סימולינק חדש ואני אראה לכם פיצ'ר חדש שנוסף. אתם רואים פה את הפייבוריטס? בצורה מאוד פשוטה ניתן להוסיף פה על ידי לחיצה על הכוכב, כמו בכל האתרי אינטרנט, ולהכניס אותם לפייבוריטס. ברגע שתעשו את זה הם ישבו לכם פה עד אשר תמחקו אותם. אז בייסיקל 2 זהו המודל שאני הולך להדגים עבורכם את כל מה שחדש בעצם בסימולינק. אז ראינו את העניין, את הפייבוריטס, וכעת אני אדבר על המודל, מה יש לנו בתוך המודל הזה. המודל הזה מייצג אופניים חשמליות שיש לי בכניסה של האופניים סיגנל שבניתי אותו, אם זה הצירה, אם זה כפתור הסוויץ', מהי הזווית של הדרך שלנו. במקרה הזה אתם יכולים לראות שבשבע שניות נוצרה זווית של 4 מעלות, ויש לי פה ידית שאני נותן פה האצה כאשר היא עובדת מ-0 עד 36. האופניים האלה הוגבלו במהירות נסיעה תקינה של 25 קמ"ש. אז אם יש לי פה את הכניסה של את הכניסות, יש לי פה עיבוד על האות מהמהירות המתקבלת, יש לי עבודה של בקרה על האות עם דיאגרמת מצבים. אתם יכולים לראות שאני משתמש פה בסטייט פלו, זה בצבע כחול וירוק. הכחול זה בעצם אני מעביר מפה מתח חשמלי, ובבלוק הזה אני מוציא מפה כוחות שיפעילו לי את אותם אופניים שאני מידלתי בסוליד וורקס והבאתי אותם אל תוך הסימולינק שלי. זוהי בעצם גישת המודל בייס דיזיין, למי שלא מכיר, שניתן לבצע סימולציות של כלל המערכים על גבי אותו סימולציה. אתם יכולים לראות שיש פה את האופניים שמודלו בסוליד, הוכנס כוח לגלגל האחורי והוא מסתובב. ועכשיו בוא נחזור לסימולינק שלנו, למטלאב, ונראה איך עובדים בעצם הפרסים. דבר ראשון, יש פקודה שאני רוצה להכיר לכם אותה, שנקראת BD is dirty. הפקודה הזו תבדוק האם המודל שביצעתם עליו את הפקודה, האם הוא נשמר או שאין צורך לשמור אותו טרם שאתם עובדים עליו. אם תרצו להריץ פרסים על המודל בייסיקל 2, המודל שעבדתי עליו והייתי צריך לשמור, הוא לא היה מאפשר לי. כרגע אתם רואים is dirty 0, כלומר הוא שמור, אין צורך לבצע עליו. אז רשמתי מראש את הסקריפט של המודל שלי, של להריץ אותו בפרלל. אני אריץ אותו ואסביר תוך כדי שהוא רץ. אתם יכולים לראות שהוא מתחיל לרוץ, הוא נותן פה running simulation, והוא פתח לי פה את השימוש בפרלל קומפיוטינג, פארפול, שיש 4 ליבות על המחשב שלי. אז מה יש לי? יש לי את האופניים שיש עליהם רוכב. הרוכב הוא בעל משקל משתנה. במקרה הזה נתתי לרוכב משקלים משתנים בין 50 ל-90 קילו, כאשר עם קפיצה של 10. הגדרתי אותה בתור ריידר אמפ סוויפ. בהמשך הגדרתי לתוך משתנה סימולינקי שעוד מעט נראה אותו פה בוורקספייס. הנה הוא בדיוק נמצא, in simulation input, שזה אותם 5 פרמטרים שהשתנו שהגדרתי אותם פה. פעם אחרונה הגדרתי את אותו פרסים, את אותו משתנה פרללי עם אותו משתנה כניסה של in, ואני מצפה לקבל אותו ב-out, ב-simulation output. אם דיברנו על המשתנים האלה שהם חדשים לנו, בואו נראה איך הם נראים. אז בואו ניכנס לדוגמה למשתנה out שקיבלנו. יש לנו פה את אותם 5 הרצות שביצענו. בואו נלך לריצה האמצעית, simulation output, הוא בגודל של 1 על 1, ובכל אחד מהם יש משתנה logs out בתור דאטה סט שאותם אתם מכירים כשביצעתם log data. אם אני אכנס פנימה לתוך הדאטה סט, ניתן לראות פה את כל הסיגנלים שדגמתי אותם, וכמובן ניתן להיכנס עוד פנימה ברמה פרמטרית לראות איך הם כתלות בזמן. מכיוון אני רוצה לראות עכשיו איך ניתן לחקור את האות בצורה נוחה. אז דבר ראשון, בוא נציג אותם, את האות,
ואיך אנחנו קוראים למשתנה במטלאב. באופן אישי אני תמיד מתבלבל, אז מאוד, מאוד נוח לי לפתוח את המשתנה פה בווריבל, ואז אנחנו רואים איך, כיצד הוא מוצג, וניתן לגשת בצורה מאוד קלה ופשוטה ישירות למה שאתם מעוניינים לדגום. במקרה הזה אתם רוצים לגשת אך ורק לעמדות האלו, ניתן לרשום את הפקודה הזו. אני כרגע רוצה להריץ את כלל הפרמטרים שדגמתי, כלומר את out במקום 1 עד 3 של logs out. אז plot out 1 על 1, דבר ראשון בוא נציג את ה-50 קילו, נקודה logs out, סגור סוגריים, ונציג את המשתנה בפלוט. את המשתנה הזה דבר ראשון אפשר לחקור פה, אם אנחנו מעוניינים לראות את המהירות של האופניים, ניתן לראות שהוא מגיע למהירות המקסימלית שלו ב-25 קמ"ש, ובהמשך ירדה הדרישה, אז זוהי המהירות שהאופניים מגיעות, וניתן לפתוח את זה ב-Open Simulation Data Inspector. אני כבר הכנתי את זה מבעוד מועד, שלושה משקלים, 50 קילו, 70 קילו ו-90 קילו. אז בואו נראה את זה. הנה. זהו אותו גוי של ה-Simulation Data Inspector, וזה, עכשיו אני מבצע על ה-Inspect כל אות משל עצמו. כל ריצה שאני אריץ, יתווסף לי לפה, בתור משתנים חדשים, שאותם אני אוכל להציג עם לחיצה על ה... נלחץ פה על ה-Bicycle Speed, ניתן לראות שעכשיו בוצע פה הרצה, כשלחצתי איתכם על run, של 70 קילו שהוא מופיע לנו על אותו סיגנל קודם. אז אני לא רוצה להציג אותו, למי שלא מכיר. ניתן לראות שבשבע שניות שהכנסנו את השיפוע לאופניים, אז אותו רוכב שהיה קל מגיע ל-24.9 קמ"ש בנקודה הספציפית הזו. אוקיי, הוא די מאוזן. לעומת אותו רוכב ששקל 70 קילו, הוא מגיע ל-21.7, והרוכב ששקל 90 קילו מגיע ל-18.5 קמ"ש בזווית של 4 מעלות. זו דרך מאוד נוחה לבדוק ולהשוות ביניהם. אם אני מעוניין עכשיו לבצע השוואה בין שני הפרמטרים, אני יכול לבחור פה את הרצות שלי. אני אשווה עכשיו בין אותו רוכב של 50 קילו לרוכב של ה-70 קילו, ניתן לתת להם שמות, ונבצע קומפר. כרגע הטולרנסים שלנו הם 0, אז ניתן לראות חוץ מאותם פרמטרים שהכנסתי אותם בצורה זהה, אז כל השאר בשגיאה. פה יש פה את כל הפרמטרים, את המוטור קורנט, את ה-NTRF-PWM וכדומה. אם אני ארצה לתת להם איזה טולרנס עכשיו, בוא ניתן להם מהירות של, אני מוכן לשגיאה של עד, נעשה את זה 4 קמ"ש, ושגיאה של זמן של שנייה. אני עכשיו אגדיר בעצם טווח שגיאה שאני מוכן לעמוד בו, בין אם זה נותנים את אותו אות רפרנס ומשווים לעומת האות שמתקבל, זה דרך מאוד נוחה לבדוק את זה. כרגע 7 מהסיגנלים עברו, עונים לדרישות שלנו, כאשר 6 סיגנלים לא עונים, שכנראה זה פה זה הטורק, אותו כוח שמופעל על המנוע, שהוא חורג ביותר מאותו 4 אבסולוט טולרנס. אז זהו הדאטה אינספקטור. אז אחרי שראינו את הדאטה אינספקטור, אני רוצה לחזור למצגת שלנו ולהתקדם. פייל סטרימינג. כעת ניתן לעבוד בצורה מהירה עם ביג דאטה. האופן בו הפעולה מבוצעת היא על ידי טעינה של המידע על זיכרון המחשב במקטעים, כך שהזיכרון אינו מועמס, וכל פעם נטען אותם שורות קוד שאתם צריכים מהדאטה בשביל לבצע את הסימולציה. בצורה הזו תוכלו להריץ סימולציות גם עם מידע בגדלים של ג'יגות רבות על הסימולציה בסימולינק. בנוסף נוספה הפונקציה סימולינק אימפורט אקסטרנל C-Type, שבעזרת הפונקציה הזו תוכלו לקרוא ל-S function לאותם קבצי C שלכם, והגדרת הפרמטרים שבעבר הייתם צריכים להשקיע זמן רב בהגדרתם, הם יוגדרו באופן יעיל ומהיל, כגון יצור סטרקט של המשתנים, הגדרת הטייפ דף שלהם ומספור הסוגים השונים.
הדשבורד בוק קונקשן אינדיקטור תוכלו, מאפשר לכם לראות לאיזה בלוק כל דשבורד מקושר, ולהפך. על ידי המידע על הבלוק, קליק על שלושת הנקודות הכחולות, לחיצה על החץ למעלה, כמו שאתם רואים על המסך, יביא אתכם אל אותו בלוק שאתם מקושרים אליו עם הדשבורד. מודל בלוק מסקינג, כעת ניתן למדל את אותם, את המסק ואת הפרמטרים על גבי המודל רפרנס. אני חושב שאתם צריכים להבין מהר את המשמעות של היכולת הזו. כעת אתם יכולים להיות על הפרנט מודל שלכם ולהגדיר את כל המשתני המסק ללא להיכנס, בלי להיכנס לתתי תוכניות, שזה דבר מבורך. אוטומטיק פורט קריאיישן, ועכשיו בצורה מהירה ואינטואינטיבית ניתן לחבר את אותם סיגנלים אל תוך בלוקים. במקרה הזה אתם יכולים לראות לתוך הסאבסיסטם, לתוך משתנה צ'ארט ולתוך הסקופ. כל מה שעליכם לעשות זה להתקרב עם הסיגנל אל הבלוק שאליו תהיו מעוניינים להתחבר, ויופיע לכם סימון מיקום הסיגנל החדש. במערכות סאבסיסטם יתווסף בלוק האינפוט במיידי בתוך הבלוק ללא התערבות מצדכם. עם הזמן ולשמחתי הבנתי שהמון המון משתמשים מכלל הדיסציפלינות עוברים להשתמש עם שימוש נרחב בבאס, ולדעתי זה מבורך. מצד אחד שימוש בבאס מנקה את המודל מקווים או סיגנלים מיותרים שאין מפריעים לכם לעבוד, ומצד שני יוצר לכם עקיבה נוחה וברורה של איפה אתם נמצאים בתוכנית ואיזה סיגנל מחובר. כעת אתם תוכלו לצמצם את מספר המודלים, את מספר הסיגנלים בצורה מהירה ומיידית עם הפקודה של Create Bus, שאנחנו עכשיו נראה איך מייצרים את זה. אז בואו נחזור למודל שלנו, לאותו Bicycle 2 שעבדנו עליו מקודם, וזה המודל. לתוך הבקר שלי, לתוך רכיב הקונטרול שלי, אני מכניס שני סיגנלים. סיגנל אחד זה השגיאה של המהירות, הסיגנל השני זה בוולט, הסיגנל השני זה השגיאה בזרם שעל המנוע. אז נכנס לי פה שני סיגנלים, אם אני מסמן אותם ועולה על שלושת הנקודות, מופיע לי את אותו Create Bus. מבצע את ה-Create Bus, הוא מייצר לי עכשיו Bus מיידי, מוריד לי משני הפורטים לפורט אחד, וכשאני נכנס לתוכנית שלי אני יכול לראות שמופיעים לי פה פורטים חדשים שלא הכרנו אותם מבעוד מועד. הפורטים האלה מייצגים פורטים של Bus. במקרה הזה אתם יכולים לראות שיש לי פיצול לשני תתי ספריות, ואני רוצה להוריד כמה שאני יכול את אותם סיגנלים, את אותם קווים מיותרים. אז מה שאני אעשה, אני אמחוק את הסיגנלים, אני אשכפל בצורה פשוטה ואני אשתמש ב-Use Existing Port. אם אני אעשה Create New Port הוא יצפה לקבל עוד כניסות של הבאס, אז אני אעשה Use Existing Port, אוקיי, ואותם אני אחבר אל הבלוק השני שלי. תחשבו שאתם יכולים לבצע את זה על כל אחד מהסיגנלים, וכל אחד הוא עומד לשעצמו בתור סיגנל בודד ולא בתור פורט. מה שכן, יש להם יכולת ביחד, ברגע שאתם עשו דאבל קליק עליו, תוכלו לראות את כל הפורטים החדשים שיש לכם. במקרה הזה זה Error ו-Amps Error. אז דבר ראשון, אם יש לכם המון המון משתנים בבאס ואתם רוצים להגיע לאותו משתנה שאתם רוצים, אז אפשר לרשום פה בחיפוש Error, זה פחות יפה, אני אעשה את זה Amps, וכל שאר הבלוקים שלא רלוונטיים נמחקים. זה דבר ראשון. דבר נוסף שמתאפשר לכם כעת זה לצבוע את אותם פורטים בצבע מסוים, וככה הם נצבעים. אם אני רוצה את ה-Error לצבוע בצבע אחר, בכחול, הוא יצבע בכחול. כמובן ניתן להוסיף פה עוד מספר פורטים ולתת להם שמות, כרגע הפורט נקרא Inbus, ניתן לשנות פה את השם. אז אם אני רוצה עכשיו להכניס את אותו Inbus Error, שזה הזווית, ולשכפל אותו, אני יכול לשכפל אותו פעם נוספת, Use Existing Port, ולהכניס אותו לתוך ה-State Machine שלי. אתם יכולים לראות שמופיע לי פה אפשרויות, ברגע שאני אשחרר את העכבר, ייכנס לי פה כניסה נוספת, כרגע היא בתור משתנה דאטה, אני אוכל לטפל בהם בהמשך. אם אני אעמוד פה על אותו state, יש נוסף עוד פיצ'ר נוסף, שאתם נראה בתור copy formatting, כמו המברשת שאתם מכירים כולכם מהword. הוא עובד פה באותה צורה, אפשר ללחוץ עליו
לצבוע, וקל עכשיו יהיה יותר לעקוב אחרי משתנים. במקרה הזה זה משתנים שאני מוציא אל תוך הסקופ שלי. אז ראינו גם את זה, אז בואו נגיע לסקופ שלנו ונראה דבר אחרון לפני שנחזור למצגת. אם יש לי פה בסקופ כל מיני משתנים שהכנסתי, נכנס ונראה מה יש בתוכם. אוקיי, אז יש המון המון סוגי סקופים חדשים. מי שעדיין עובד עם הסקופ הרגיל, נוסף אף פיצ'ר חדש. אם אני לוחץ על הכפתור השמאלי ועל הסיגנל פה בלג'נד, כל השאר הסיגנלים נמחקים. אם אני לוחץ על סיגנל אחר, כנ"ל עם הכפתור השמאלי, רק הוא מוצג והשאר נמחקים. אם אני עושה לעומת זאת עם הכפתור הימני, אני יכול להכניס סיגנל סיגנל או להוריד סיגנל סיגנל ולבדוק איזה סיגנלים אני מעוניין לראות. פיצ'ר נחמד שראיתי לנכון שתכירו. אז אנחנו נחזור למצגת ונמשיך. הסימולינק קאש עבור מודלים שמסומלצים ברפיד אקסלרטור או בתור מודל רפרנס מיוצר רכיב .slxe. הרכיב הזה הוא אותו רכיב קאש בזיכרון שהוא שומר לכם את הקובץ שקימפלתם אותו כבר בסימולינק פרויקט או ברפרנס מודל, הוא שומר אותו בתיקייה שלכם. וכעת כל מי שירצה להשתמש באותו מודל לא יצטרך להמתין עכשיו לקימפול מחדש של אותו קובץ, כי הוא כבר יהיה קיים. דבר זה מאוד יעיל ומאוד נכון כאשר עובדים מספר חברי צוות עם אותם, על אותו פרויקט או עם אותו רפרנס מודל. זה מקצר את זמן התהליך ונכון להשתמש כך. ה-Missing Product Identification, אם אתם מכירים את זה שאתם מנסים להריץ סימולציה שקיבלתם מחבר צוות או שהורדתם מהאינטרנט, ואז אתם מקבלים שגיאה שאין ברשותכם את הטולבוקסים המתאימים, כעת ברגע שתכניסו בלוק שאין ברשותכם את הטולבוקס המתאים, תקבלו את הודעת השגיאה כמו שאתם יכולים לראות, על גבי אותם בלוקים בעייתיים. עכשיו לא צריך להתחיל לחפש אילו בלוקים עושים לכם את הבעיות ומוציאים לכם את השגיאות, ויש לכם אפשרות לקישור עם היפרלינק, על ישירות לאדונס הרלוונטי של המטלאב בשביל להבין מהם אותם טולבוקסים שחסרים לכם. גם בגרסה הזו נוספו יכולות רבות של התממשקות לחומרה. בין אם מדובר על כרטיסי ארדואינו ורסברי פאי, לגו מיינסטרים ומכשירים ניידים של אנדרואיד ו-iOS. חלק מהיכולות הם זיהוי אוטומטי של חיבור חומרה אל המחשב, שליחת חבילות מידע לשימוש בלגו, תמיכה בכלל הסמארטפונים שמבוססי אנדרואיד, ועוד ועוד ועוד. אחד הדברים הבולטים שזו היכולת לבצע תקשורת אלחוטית. החיבור מתאפשר בעזרת שימוש ב-UDP ו-TCP-IP, ותומך במגוון חומרות שונות. החיבור הוא פשוט ומיידי, עם בלוקים שמודלו לצורך כך. כל שעליכם לעשות כעת זה להוריד את האפליקציות ב-Add-ons, בהתאם לחומרה שברשותכם. הסימולינק פרויקט אפגרייד מבצע לכם בעצם עדכון גרסאות על פרויקט שאתם עובדים עליו. אם עד היום הייתם צריכים לבצע עדכון מודל מודל ורק אז להתחיל לעבוד, כעת אתם תוכלו לבצע על ידי קליק אחד, כפתור אחד של הפרויקט שלכם בסימולינק פרויקט, עדכון אוטומטי של כלל המודלים שנמצאים תחתיו. לאחר ההרצה תקבלו את המסך כמו שאתם יכולים לראות, אלו פרויקטים הועברו בצורה תקינה ואלו דורשים את התייחסותכם. חלק מההתייחסויות זה לראות שבאמת האם הכל תקין ולוודא. בחלקן יש לכם טיפים איך לבצע את זה בצורה נכונה בשביל לקבל את אותם מודלים חדשים בגרסה העדכנית. דבר הזה יחסוך לכם זמן רב, שיאפשר לכם להתעדכן גרסאות בזמן עבודה על הפרויקט עם מינימום השקעה מצדכם, מה שייתן לכם את האפשרות להשתמש באותם יכולות חדשות שמצטרפות עם הזמן. אז עד כן להיום החידושים על סימולינק בגרסת 2017A. לכל החידושים ולפירוטם אני אזמין אתכם לגשת לכתובת המופיעה על המסך של www.matworks.com על release note של סימולינק. במידה ויש לכם שאלות והייתם מעוניינים להעמיק באפשרויות העומדות בפניכם, אני מזמין אתכם לבקר באתרנו www.systematics.co.il, לפתוח קריאת שירות ונציג מטעמנו יחזור אליכם עד 4 שעות עבודה. מקווה שסרטון זה תרם לכם וישפר את חוויותכם עם שימוש בתוכנת הסימולינק. נתראה בסרטון הבא.